שלום, ברוכים הבאים לפרק של עופר דוד, ואנחנו בסטארדיו ואלי בחוות הביצים שלי. שוב, בוא נראה רגע אם יש פה... רגע, בעצם בדקתי בפרק הקודם, אין ביצים בגודל מספק. בוא נשחרר אותם עוד פעם, בוא ניתן להם לאכול דשא איכותי. רגע, לא, לפני זה בואו כולם תתאספו למטה. אני רוצה לעשות פה ליטוף קבוצתי. בואו אחד אחד, אוקיי, תעברו פה בתורות. אוקיי, ראשונה, לא רציתי לסגור, בטעות, סליחה, לא. בואו נלטף אותם, אני לא בטוח איזה ליטפתי ואיזה לא. הנה, תן לי ליטפתי את כולם. די להרביץ, נו. אוקיי, יאללה, אתם משוחררות, לכו לאכול, תהנו, תסבעו ותגידו תודה לילה צצו שמביא לכם אוכל. טוב, בואו נשקה. וכל האלה מוכנים שם, כל הפפרס, כל ה... עכשיו אני באמת לא בטוח אם יש טעם להשקות אותם, אני לא בטוח שזה יגדל שוב עד לסוף עונה. כאילו, נראה לי ימות לי הכל כבר. בוא נראה, ננסה עוד מעט. בוא נאסוף פה. ראיתי הרבה בתגובות אומרים לי, דוד, פרקים יותר ארוכים, דוד, זה. אבל בתכלס, אני עושה פרק, כל פרק זה יומיים במשחק, אם שמתם לב עד עכשיו. ואם אני אעשה פרקים יותר ארוכים, אז התלוננו לי שאני עושה פרקים יותר ארוכים. אז אני מאשיר אותם ככה, אני מעדיף ככה. אמרו לי זה ייקח לי הרבה זמן, לא יודע, אין לי לחץ. כאילו אם אתם רוצים שאני אסיים את הסדרה מהר, כן, אבל אם לא, אז מה הבעיה שאני... אין לי מקום. מה הבעיה שאני אמשוך את הזמן שלי במשחק הזה? כאילו, שאני אקח את הזמן, זה לא שמשעמם לי ואני רוצה להפסיק. זה נקודה למחשבה. טוב, בוא נשים את זה פה. פצצה, זה ממש מגניב, אני הולך להשתמש בה אחרי זה. איי, תפסיק. מה יש לי פה? איפה יש לי את הבשר הזה? לא בשר, נו, האלה, הסליים, היה לי מלא. אני זוכר שהיה לי, הם לא פה? יש לי פה את האלה של העטלף. לא, הם לא פה. ובאגמיט, גם באגמיט היה לי הרבה, איפה שמתי הכל? הנה זה, אוקיי. אז רגע, אז מה עשיתי? זה לא צריך להיות פה. זה לא צריך להיות פה. גם זה לא. גם זה לא. כל הדברים האלה הולכים לפה. גם הג'יורד וגם זה. יש לי איירון. בוא נעשה את האיירון אם אני כבר בשוונג. לא. היה לי אחד איירון, לא? כמה? היה לי קצת איירון, מאיפה? צריך מאיזה תיבה או משהו. טוב, יאללה, אני מכין איירון. הכל אני אחזיר לפה. את זה אני אקח איתי, סתם כי זה מגניב. ואני רוצה לראות רגע, יש לי פה משהו? היה לי משהו? או שלא, הבאתי אותו לקומיוניטי סנטר. אז בואו נשים את זה פה. יש לי גרייפ פחות טוב, בואו נשים את הגרייפ האיכותי. ופה... לא פה, פה. לא! פה. יופי. נשים את זה. ואת זה נשים כאן. ווינטר רוט. זה ווינטר רוט. אין לי כזה. אוקיי. ועכשיו אפשר פה לאסוף את כל הדברים האלה. לא לאכול, לא. הרפה דירה. לא. לא להרביץ גם. הוא לא קולט, הוא מטומטם. טוב, יאללה, בוא נשקה את זה. נראה אם יגדל עוד פעם. אם כן... סבבה, אם לא, בזבזתי זמן מהחיים שלי על ההשקעה הזאת. השקעה או השקעה? נראה לי השקעה. אבל לא נורא, יאללה. השקעה טיפה. יש לי פה עוד. טוב, נעשה הרבה כסף היום. הרבה כסף. אני צריך עדיין לאסוף את הביצים שם. שזה כבר איזה 2,000 דולר, ג'י, לא יודע מה זה, יש סימן של ג'י, מה הכסף פה? טוב, יאללה, השקעתי, הכל מושקע. מושקע, לא יודע. מעצבן. ביצים. הכי חשוב, ביצים, חוות הביצים. לא להרביץ לביצים. יש לי פה עוד 4, אלא אם כן הם יתעצלו לי. או פה עוד 4. יאללה, זה אומר 8 מיונז. די להרביץ. גם מבזבז לי אנרגיה, עושה את המכה החזקה שלו. מה?
למה הוא השתגע כזה? טוב, זה לוקח לו זמן עד שהוא עושה את האיירון. בוא נשים את הביצים פה. ופה. שתיקח לו יותר זמן. אוקיי, יש לנו 2 איירון. אני אעשה את הבית של הדבורים האלה. ננסה את זה. אבל קודם אני רוצה... לא, די. נמכור את כל זה, גם את זה. ובואו נראה. מה אני צריך בשביל ה-bee house? עדיין לא רוצה. bee house. wood. coal. maple syrup. maple syrup אין לי הרבה, יש לי רק אחד. בסדר, אז נעשה אחד לפחות. נראה איך זה. יש לי את זה, maple syrup. coal יש לי. לא פה. כאן. ואני צריך wood. אני צריך עוד wood, אני צריך ללחות איזה עץ. אין לי wood. טוב, הנה מוכלות, הן שמחות. בואו נראה. חצי לב. זה אלה מהחדשות אבל. הנה, לא בחצי, עלה טיפה. נראה לי אם אני מגיע עד לסוף, אז הן כל הזמן מטילות לי את הביצים הגדולות האלה. חתיכת ביצה יש לה, תרנגולת. טוב, נחות עץ אחד, זה אמור להספיק לי. את הבסיס. סבבה. עכשיו... עדיין לא? 40 ווד. וואה, יקר. 2 עצים? אולי 3 אפילו. בוא נראה. יש 33, עוד עץ אחד אני צריך. לא, נו. אוף. יאללה. יאללה, יש לנו עצים. נו. זאת מפה. זהו. בוא נראה. הנה, בי האוז. איזה מגניב, יש לי בי האוז. בוא נשים אותו. נשים אותו... פה זה אזור התרנגולות, פה זה לא יכול להיות. אסור שיהיה. אסור! טוב, בוא נשים את זה... נשים את זה פה כזה? נשים את זה פה, אני אוכל לשתול מסביב את הפרחים. אני חושב שזה ככה, כן? אני אולי סתם שותל פרחים כמו מפגר. בעיקרון אני לא צריך דשן גם, כי זה לא משנה איזה פרחים זה. אני אקנה מפייר פרחים. אני חושב אבל שהם לא יגדלו בזמן עד לסוף העונה. אני אנסה, אבל אני לא מבטיח שום דבר. פה אני יכול להרוס את זה? כן. אוקיי, יאללה. זה אזור הדבורים שלנו. זה אמור לייצר לנו דבש. דבש איכותי בבית טובוף. תוצרת בית. בנוסף לביצים שאני מייצר. טוב, בוא נראה עם אביגיל פה גם, על הדרך ככה. ראינו כבר מאיפה היא בפרק קודם, היא הולכת שם למעלה, בצד ימין, לא יודע איפה היא. לא יודע מה יש שם בכלל. מה? לא, סגור, אבל אני בא לבקר את אביגיל. אני לא סתם. טוב, אולי אביגיל פה. טוב, לא יהיה פרחים היום. אז בטוח לא נראה לי זה כבר לא יגדל עד הפרחים לא יגדלו עד לסוף העונה. איזה בסה. טוב, אביגיל בא מפה איפשהו, אני לא יודע. אביגיל. לינוס, יח, תודה על הדג שהבאת לי. לא יודע מה הוא אמר, זה לא מעניין אותי כל כך גם. אם אני אהיה כן איתכם. טוב, היא לא פה. טוב, נראה לי אביגיל לא נוכל לבקר אותה היום. כי נראה לי עדיין בתוך הבית שלה ואני לא יכול להיכנס כי זה גם החנות של פייר במקרה. טוב, אני כבר פה. בטח שיש לי הרבה דברים באינבנטורי. בוא ננסה לרדת עוד 5 קומות במנהרה. לא, בעצם, לא, זה לא טוב, אין לי אנרגיה בכלל. בוא נלך, אני יודע מה נעשה. אם אני אספיק עכשיו, אני רוצה לפתוח את הג'יוד. חיידה שאולי הוא סוגר ב4 ואז בכלל נדפקתי. את הג'יוד ההיא שאני כבר מלא זמן, אני מלא זמן לא מביא דברים למוזיאון. וזה כי אני לא עושה מיינינג בכלל. אבל יש לי איזה ג'יוד אחד. חתול, חתול, שכחתי להביא לך מים. עוף לי מהדרך. יפה, חתול טוב. טוב, מיונז מוכן. יופי. נשים פה עוד.
ונמכור את המיונז הזה. וג'יוד. ג'יוד זה פה? לא, שמתי את זה פה ביחד עם ה... הנה. יאללה. אני בא ל... איך קוראים לנו? זה שפותח את הג'יודס. שכחתי, אני תמיד שוכח את השם שלו. מסכן. איך קוראים לנו? גנטר? גנטר נראה לי זה מישהו אחר אבל. יכול להיות שזה גנטר. בוא נראה. לא יודע אם הוא פתוח, נראה לי הוא סגר כבר. מניע כזה סוגר מוקדם. בכלל פה, כולם סוגרים מוקדם. ההוא לא עובד ביום שני משום מה. אבל בשבת כן. וגם בראשון, לא יודע. לא יודע מה הולך עם אנשים בעיירה הזאת. לא, הנה הדר במניאק הזה. יאללה איתך. יאללה, נשארתי בלי כלום. בלי אביגיל, בלי ג'יוד, בלי שום דבר. נלך לישון מוקדם היום. ייי. לישון זה טוב. רגע, אני רק צריך לחכות שהמיונז יהיה מוכן. כי אין טעם ללכת עכשיו. בוא נראה אם אני יכול להיכנס עכשיו. אולי אביגיל בפנים? לא. טוב, נלך לחווה. נחכה שהמיונז יהיה מוכן ונלך לישון. כמו ילדים טובים. דרך אגב, יש לי פה קצת זבל לקחת. קצת חרא כזה. יאללה. נשאיר את הכל פה. פה. עוד קצת כסף מהצד ככה, המיונז עדיין לא מוכן. המרמלדה הזאת לוקח לה שנה להיות מוכנה. ובסוף זה לא משתלם לי, זה לא עולה כזה הרבה, אני לא יודע. אני מרגיש שמרמים אותי. יש לנו עוד 4 ימים לסוף העונה. זה אומר שבפרק הבא אנחנו נהיה... רגע, היום זה 24, בפרק הבא יהיה 26-27. וזה אומר שפרק אחרי זה הולך להיות להתחיל עונה. כאילו עוד 2 פרקים מתחילה עונה חדשה. במשחק, כן? לא עונה של הסדרה. אני לא עושה לפי עונות. אני משחק כמה שבא לי. טוב, איפה התרנגולות, נו? נכנסו כבר? זהו? אני יכול לסגור? כן, יופי. יאללה. מקווה שאכלתם טוב. ומחר תביאו לי ביצים כמו שצריך. רגע, בוא נביא להם אוכל גם, שיהיה להם. בסדר, שתישן, מה אכפת לי? גם פה... למה החתול לא מטיל ביצים, אה? איזה גזענות. טוב, לכו. אתם מפריעות לי. הנה, נרדמו כולם ביחד פתאום. הגיוני. נסגור פה. לילה טוב לכולם. טוב, לא הלכתי לישון מוקדם בסוף, הלכתי לישון ב8. בסדר, נו, גם טוב, יאללה, הנה החתול. חתול שמטיל ביצים. בטקט קראתי. הופה, סכום נאה. סכום נאה ביותר. הלוואי גשם. לא, יש שמש. אני צריך להשקות. לא. גדלו כל החרא הזה. טוב, יאללה, אני לא שותה לי יותר, מה אכפת לי? אני לא צריך. גם אני... לא לאכול. המלונים האלה שעולים מלא כסף. לוקח להם מלא זמן לגדול. אז אני לא... אין טעם לשתול פה, אלא אם כן זה משהו שלוקח לו יומיים, ואז ביום השלישי אני יכול למכור את זה, אבל אם לא, אז... לא, אין לי כוח גם לשתול, אין לי כוח להשקות יותר, די. ככה אני... גם פפר, עוד מלונים. לא, תפסיק לנסות לאכול כל דבר, הרפדי, זה לא בסדר. מה זה, בטוח נעשה פה איזה 5,000 יותר. יותר מ-5,000, מה, נראה לי נעשה איזה 7,000. מה זה, זה כמו הכסף שאני עושה מיוטיוב. את המלונים כבר היה לי, גם את זה, אני יכול למכור. יש לי מכתב, בוא נראה, מה יש במכתב? להרפדי. האחיין שלי... משהו? הוא רוצה הוט פפר. שמע, בדיוק מכרתי אחד. אולי יש לי עוד אחד להביא לך. יש לי פה את הזה, יאללה נביא לו את זה. ביקשו ממני הוט פפר, אולי נרוויח על זה קצת כסף.
הנה המרמלדה שלי. נמכור אותה גם. נכון, יש לי כבר מרמלדה פה. מרמלדה... הנה יש לי, נכון? זה? גרייפ ג'לי. בלוברי ג'לי. אותו חרא, יאללה, נמכור את זה. ואני אשקה פה ואני אלך לאסוף את הביצים. אני מקווה מאוד שיש לי ביצים בגודל של אבטיח כמו שאני מצפה. אני כבר הרבה זמן משחרר אותם לאכול את הדשא האיכותי שלי, ואני... אתם יודעים שאני לא אוהב שאוכלים לי את הדשא האיכותי. אני מעדיף לתת להם את הדשא אחרה, אבל בגלל שאני בן אדם נחמד, זה כבר לא יגדל לי בטוח. לא. גם זה נראה לי לא יגדל. יאללה. הכל הושקע, אין הרבה להשקות גם. שים את זה זריז. בוא נראה. נתחיל בללטף תרנגולות. תהליך ליטוף התרנגולות היא פעולה לא קלה לארפדי, החוואי שלנו. אנחנו נשים אותי בעיני שלנו. הופה, איזה ביצה גדולה, איזה יופי. עוד אחד, וואו. כל הכבוד לכם בנות, אתם עושים עבודה מצוינת. תמשיכו כך, ישר כוח. הופה, עוד אחד, איזה יופי. אני מאוד מרוצה. נראה לי כבר ביצה גדולה, היא הייתה לבנה או חומה? כי אני צריך אחד מכל סוג. כל הכבוד, תמשיכו ככה, נתראה מחר. יופי, יש לי אחד ואחד. הופה, וזה עם כוכב. לא ידעתי שיש כוכבים לביצים. ויצא לנו פה מיונז בן זונה. נשים פה ככה. סבבה? אני הולך להיות תחון. תחון אני אומר לכם. תחון. טוב, בוא נלך. רגע, אני רוצה לראות. זאתי עדיין לא בלעה את המתנות שלה. בלעה, לא יודע מה היא עושה איתם. עדיין לא הפנימה את זה שאנחנו כבר חברים. מה, שיחקתי לה במשחק מחשב. זהו. עוד פפר. מי צריך להביא את זה לעזאזל? ואיפה הקווסט שלי? קווסט... דפק, איפה הקווסט? זה פה בכלל. זה טמבל אני. נצא מזה. נראה. ג'ורג' need a hot pepper. ג'ורג' זה לא המעצבן הזה שתמיד צועק עליי? אני יודע איפה הוא גר פה, לא? זה ג'ורג', לא? כן, זה ג'ורג'. מה זה? מה אתה לא יכול לדבר? הבאתי לך משהו, אז תן את הפה ותיקח את זה. תשלם לי. מה זה אומר שלוקח לי הרבה זמן? יופי, תביא לי הוא שילם לי בכלל? לא ראיתי שהוא שילם לי. טוב, יאללה. בוא נלך לפתוח את הג'יוד. איפה? מפה, לא? מלמטה. נלך לפתוח את הג'יוד ואז נלך לבקר את אביגיל. נדבר איתה טיפה. לראות מה היא אומרת. צריך לבדוק מתי יום הולדת שלה. אהלן. איך קוראים לו? קלינט, למה אני... פאק, הבאתי לו את הג'יוד. פאק, תחזיר לי את הג'יוד שלי. קלינט יא גנב. הצילו, לוויס, קלינט גנב לי את הג'יוד. לא. זה לא מה שרציתי, רציתי רק לראות את השם שלו. יופי, אני מביא פה מתנות לכולם. אני לא אקבל כלום. איזה יופי. זהו, אין לי מה לעשות יותר. נלך לעשות מיינינג טיפה, לנראית 3 קומות. אני רוצה לראות את המזל שלי לפני שאני הולך. אם יש לי מזל חרא היום, יש את המגלת העתידות הזאת בטלוויזיה. שמדברת אליי ספציפית, לא יודע למה. בוא נלך. אין פה תולעים אף פעם, מה זה? כמו שאני לא רואה אותם פשוט. תראה למיונז. צריך כסף. בוא נראה... פורצ'ון טלר. הנה. ספיריט ארמילי. אין לי מזל. אז אין לי כוח לרדת אז. אם אין לי מזל, ייקח לי שנה למצוא את היציאה. אז מה נעשה? אין לי כל כך מה לעשות. למכור מיונז. בוא נראה אם פה רציתי לדבר עם זאתי. שכחתי.
פה פירות. רציתי לדבר עם אביגיל. הנה המיונז מוכן. מיונז איכותי מבית טובוף. בוא נראה אם איזה עם כוכב. הופה, עם כוכב מוזהב, לא סתם כוכב. אז זה צריך להיות יותר יקר. רגע, אתם יודעים מה? נשמור אחד אצלי. לא. הנה, אחד נמכור. אחד נשמור אצלי. נשים פה ביצה כזאת. ועוד שתי ביצים פה. עכשיו, היה לי מיונז פה, הנה, אבל זה לא מיונז איכותי מבית טובוף, זה מיונז סטנדרטי מבית טובוף. אני שומר את האיכותי אצלי. הדברים הכי טובים אני שומר לעצמי. אחרי זה אני מביא לאחרים. קודם כל, הכי חשוב שאני אתאשר. אני מאוד אגואיסט. טוב, יאללה, אביגיל. אביגיל, אני פה. את יכולה להירגע. אני כאן, אביגיל. הכל בסדר. למה לוויס עומד שם כל היום? הנה אביגיל פה. אני צריך לחפש אותה אפילו. לא יודע, היא סתם חופרת לי. טוב, מזונות אני לא יכול להביא לה כבר. אז אין לי מה לעשות. חוץ נראה לי ללכת לישון באחד בצהריים. בוא נלך לדוק, יאללה. נמשוך את הזמן שלנו עם דייג טיפה. ונקנה זה. נקנה איך קוראים לזה? בית. כדי שיצאו יותר דגים. נדוק בים? אני לא יודע. אני כל הזמן דג בים. לא, נדוק בים כדי לשפר את הרמת דייג שלי. יש פה את המוכר דגים הזה, שאני גם לא יודע את שמו. מיסטר פיש. מה קורה? תביא לי בית. תביא לי 10. 10 בסדר. יאללה, תודה, ביי. נשים את זה פה. ונדוק טיפה. הופה, מקס פאוור. נפלתי טורבו על החכה. תביא לי דג. תביא לי דג. הופה. לא. פאק. זה כמו ברפט. מקבל חרה. יכולים לדעת אם זה בית עכשיו? לא, נו, די עם העיתונים. מקס פאוור עוד פעם. אני רוצה דג. לא, נו, מה הולך כאן? זה בטח תלוי במזל. היה כתוב שיש לי מזל לא טוב היום. אז כנראה זה תלוי בזה. אבל לפחות פה אני לא מסכן את החיים שלי כמו במערה. יאללה. לא, אין בכלל מזל. יש את כל החרא הזה מהאינבנטורי שלנו. אני לא רוצה לראות את זה עכשיו. הולך. אני לא נכנע, אני עדיין מנסה. יאללה נו. או יופי, סוף סוף דג. לא לא לא, בורח. לא. אני תופס אותו, אני תופס. שלי. הופה, מה זה? רד מלט. סבבה. לפחות משהו אחד דגנו היום. יש לי אבל כל רד מלט אם אני לא טועה. טוב נו יאללה. שמתי בית, זה אמור להיות יותר מהיר. עושה לי 80% חרה, לא, 90% חרה ו10% דגים. מה רציתי לראות? יש לי עוד 4 בית. בוא נשתמש בכל הבית ואז נלך. יאללה נו. דג. לא! רגע, בוא נשתמש במקס פאוור. מקס פאוור, לא הצלחתי. מה? כמעט. הוא דג לכיוון הלא נכון אבל. יש לי עוד 3 בית. שאיתו אני אדוג אלים. הנה, מקס. מקס פאוור. יאללה נו. דג אחד. דג אחד מסכן. לא קולה, לא. דג. אני שונא את הקטע הזה עם המזל. למה? למה זה לא אקראי? יופי, סוף סוף דג. נראה לי זה עוד פעם רד מלט, הוא לא זרתי יותר מדי. רד מלט? כן. טוב, יאללה, דגנו. הנה, הוא כתב לי גם, אין לי יותר בית. בית?
בוא נלך למכור את הדגים האלה, ואת זה, שאני לא יודע מה לעשות עם זה, ונלך לישון, כי אני עייף. ונמכור את המיונז גם, מיונז זה חשוב. אני רוצה לראות, כי שמתי ביצה קטנה עם כוכב אחד מסילבר, לא יודע מה זה, כוכב אפור. אני רוצה לראות אם זה מייצר מיונז עם כוכב אפור או מיונז, מה? אני לא יודע, צריך לראות את זה. ראינו כבר שהביצים הגדולות מייצרות מיונז עם כוכב מוזהב. אבל לפני שאני בא לפה, אני אמכור את זה. יש לי כאלה. זה... הביא לי מיונז רגיל. טוב. טוב, אז כנראה, אולי אין מיונז עם כוכב מוזהב. גם את זה נמכור, מה אני אעשה? יש עוד משהו למכור? את הג'וג'ה הזה. ג'וג'ה קולה. אני אשתה את זה. בוא נראה את זה טעים. וואי, הוא שינה צבע. איך סגול נפש. הביא לי אנרג'י. טוב, יאללה, בוא נלך לישון מוקדם. אני עייף. אני כל יום נקם מוקדם. בוא נלך לראות כמה כסף. לבל 7 פארמינג. ניו קרפטינג נסייפ לום. לום זה לחוטים, לא? ואני יכול לעשות quality retaining soil. שאני לא צריך להשקות אותו כל פעם, זה טוב. וואו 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 וואו, 11,000, היא מלא. אני תחון, אני עשיר. יש לי מלא כסף. בוא נראה. יורד גשם. יורד גשם. למרות שאני לא באתי להשקות גם ככה. זה גדל. טוב, אני אסיים את הפרק, אבל אני רוצה לראות... רגע, קודם אני רוצה לראות עם אביגיל. עדיין היא לא אכלה את המתנות שלה, מה זה? כמה זמן לוקח לה? זה פעם בשבוע, אני יודע. ביצה גדולה, איזה יופי. ופה איך הולך? כל הביצים גדולות. וואו. ואלה חדשות. אני צריך לתת להם לאכול הרבה מהדשא בחוץ. טוב, יאללה, אז אני מקווה שנהנתם. תזכרו לתת לייק אם אתם אוהבים את הסדרה ואתם רוצים שאני אמשיך. אל תשכחו, באמת, לייק זה חשוב. פולו בטוויץ', פולו בטוויטר, תירשמו לערוץ אם אתם לא רשומים, בתגובה נחמדה למטה, וזהו, יאללה, נתראה בפרק הבא של ווף. להתראות.